וואי וואי וואי. עכשיו יראו לנו מה זה נהיגה פה, מה אתם חושבים? זה אבל לא נהיגה של ברבוניה, זה משהו רציני פה. תזהר פה מהמים, תביא קייק אחי. השארנו את המשאבים בבית. איזה שליטה אבסולוטית בכלי. תלמדו, מי אתה ברביעי? זה אפילו לי לא הולך. זה נקרא שימוש בכל המתקנים. דאבל, גיר, אמברקס, הכל. נגמר לו הידיים.